שלום לכם, תודה שהצטרפתם אליי לשעה של אקטואליה קצת אחרת. מיד אנחנו נהיה עם הדברים הפוליטיים, נשמע על הממשלה המנופחת והנפוחה, מה באמת הרוויח הציבור מהממשלה הזאת ואיך זה יתנהל. נהיה עם עורך דינו של אמירם בן אוליאל, אחרי ההרשעה שלו ברצח בדומה, הם מתכוונים לעתור לעליון וטוענים שהראיות נגבו שלא כדין. למה בזמן הקורונה אפשר לערוך הפגנות נגד הממשלה ועכשיו לא מאשרים לריקוד דגלים המסורתי שהוא הפגנה גדולה ועד ירושלים לצאת לדרך? וגם על החום הגדול ומתי נרגיש קצת הקלה, כל הדברים האלה בהמשך. אנחנו פותחים בעניינים הפוליטיים. שלום לנחמה דואק, הפרשנית הפוליטית ומגישת אקטואליה ברדיו 90. שלום שרה, מה שלומך? אני בסדר, את יודעת, זו תחושה של חמוץ מתוק. חמוץ מתוק. או מר, מר מתוק. זה אפילו, אני חושבת שזה מר וחמוץ ביחד. הבנתי. את יודעת, יש בגלידה טעם שנקרא קרמל מלוח. כן. שזה גם קצת מתוק וגם קצת מלוח, וזה באמת נותן את את קשת הדברים שאנחנו רואים בממשלה. יפה, פרגנת לממשלה עם הגלידה הזאת. תראי, מצד אחד אנחנו באמת רואים טקסי חילופי שרים, כולם מדברים באמת בכנות על הרצון שלהם לתרום למדינה, ומצד שני הבדיחות על חשבון השרים באין סוף להם. אז מצד אחד זה עצוב, ומצד שני מגיע להם. תראי, קודם כל אנחנו נאחל לממשלה הזאת שתמלא את ימיה, אבל יותר מכך שתפעל למען הציבור. כי כשאנחנו רואים את מגוון התפקידים חסרי הפשר, חסרי התוחלת, חסרי העניין, שכל שר ידרוך על הבהונות של חברו, אני לא רואה איך הדברים האלה קורים. כן, זה אנחנו כי אנחנו רואים היינו באמת הצלבות של נושאים שנמצאים בכל מיני משרדים. בדיוק, בדיוק. עכשיו, למשל, סתם בואי ניקח את אורלי לוי אבקסיס. היא קיבלה סמכויות, היא אמורה לקבל סמכויות מכל מיני שרים. נו, איך זה יקרה? למה שיוותרו? אותו דבר השר דוד אמסלם. עם כל הכבוד, בסופו של דבר, הוא אמור לקבל המון סמכויות ממשרד האוצר. אני לא בטוחה ששאלו את ישראל כץ, שר האוצר שנכנס לתפקידו. בקיצור, אני רואה הרבה בלגן, ואני רואה שהדברים הללו לא ילכו חלק. זה יכול היה להיראות אחרת. אמרו לנו אתמול, תראו, רוב הציבור רצה ממשלת אחדות, זה המחיר של ממשלת אחדות, ואפילו חסכנו לציבור כסף. זה יכול היה להיראות אחרת? יכול היה להיראות אחרת, כי יכלו לומר, גם כחול לבן וגם ראש הממשלה נתניהו, לא יותר מ-25 שרים, אז ש"ס לא תקבל שלושה שרים או שני שרים, היא תקבל שר אחד. והליכוד יקבל 8 שרים, וכחול לבן תקבל את אותם 10 שרים. כלומר, להחליט מראש לרסן את כולם, ולא לתת לכל אחד מחברי רשימת כחול לבן לצורך עניין תפקיד. ולא יכול להיות שממנים כל מיני שרים לתפקידים, שלא בטוח שהם מתאימים להם. כלומר, אתה רואה את הדבר הזה, אתה מסתכל ואתה אומר, פעם, את יודעת מתי זה היה? פעם נוספת שקרה כזה דבר? שאהוד ברק מונה לראש הממשלה, נבחר ומונה. כן. והוא שם למשל את פרופסור בנעמי, כן. הוא שם אותו להיות השר לביטחון פנים. הפרופסור להיסטוריה, שמה לא ולביטחון פנים. את יודעת, כמעט חשבתי שרצית לומר שפעם מינו את אהוד ברק לראש ממשלה, ומה לא ולרשות ממשלה, אבל בסוף הרסת את הסיפור. אבל בואי אני אגיד לך משהו. אהוד ברק היה ראש ממשלה לא מי יודע מה, אבל לעד אנחנו נודה לו שהוא הוציא את צה"ל מלבנון. יציאה חפוזה כזאת או אחרת, הוא חסך. כן. 25 חייהם של 25 חיילים. טוב, אבל את פותחת פה נושא אחר לגמרי שאני לא רוצה להיכנס אליו. אז עכשיו אני רוצה לשאול אותך ככה לקראת סיום. דיברת על האנשים שידרכו אחד לשני על הרגליים בגלל סמכויות כאלה ואחרות שנמצאות בכל מיני משרדים שונים. אבל יש פה גם ממשלה שמורכבת משתי אג'נדות שונות לחלוטין. תראי בדיוק. למשל את הטקס חילופי השרים שנערך ממש לפני שעה קלה במשרד המשפטים. נכון. אז אוחנה אומר שהפרקליטות צריכה להתחיל לרכוש מחדש את אמון הציבור, וניסן קורן אומר, אני אדאג לכך שלא יפגעו בפרקליטות. כן, בדיוק.
זה יהיה מעניין לראות איך כולם יעבדו ביחד. לא רק זה, אנחנו ראינו את החילופי משמרות בשר הכלכלה, אמיר פרץ, שבושה, רק העובדה שהם הצטרפו לממשלה הזאת, אני לא יודעת איך הם מסתכלים לעצמם בראי, אבל זה כבר סיפור אחר, תכף אם תרצי נדבר על כך. הוא אמר, צריכים לחזור לכלכלה אנושית. כלומר, הוא בא ורוצה ליישם את השקפת עולמו הסוציאליסטית. כן. הוא בא ממפלגת עבודה, הוא היה יו"ר ההסתדרות, יש לו אג'נדה. כמובן שישר כל אנשי הליכוד, שרן השכל ואחרים, קפצו ואמרו, על גופתנו המתה, אתה תיישם כן. את... כן, מי צריך אופוזיציה כשיש בתוך הקואליציה את כל ה... בדיוק, אז אנחנו רואים באמת שתי אג'נדות, איך הם יעבדו ביחד, אני לא יודעת איך זה יקרה, אבל בסופו של דבר, אם נלך למשרד המשפטים, באופן אישי אני מאוד שמחה שהגיע לשם עורך דין, בסופו של דבר אבי ניסנקורן הוא גם עורך דין, הוא היה ראש האגף לאיגוד מקצועי בהסתדרות. כן, כן, אני יודעת, אני יודעת. והוא בא מתוך רצון, הרי הקימו את הוועדה או את הקבינט לפיוס, נכון? פיוס במדינה, יש איזה דבר כזה? כן. הקימו את הקבינט לפיוס. פספסתי את זה בתוך כל התפקידים. יש, קבינט לפיוס שבראשו יעבדו גנץ ונתניהו. אוקיי. בואו נתחיל, אז הנה, זה תחילתו של הפיוס. בואו תעזבו את בית המשפט. תעזבו את הפרקליטות, תנו להם לעבוד, בסופו של דבר אי אפשר... אבל נחמה, את רק מרימה לי להתנגח איתך. בבקשה! לא, אז לא נעשה את זה עכשיו, אבל אני חושבת שאנחנו... כי אין לנו זמן, ואנחנו צריכים להמשיך. בכל אופן, אני מאוד, כמו שאמרתי, משקמה הממשלה הזאת, שהיא לא לרוחי, ולא הצבעתי בעדה, זה ידוע, אני מאוד מאחלת להם שהם יצליחו, כי בסופו של דבר הם צריכים לשרת אותנו. נכון, ועל זה אנחנו יכולות להסכים לחלוטין. נחמה דואק. תראו חברים, אנחנו, אתם המשרתים שלנו, לא אנחנו המשרתים שלכם. לחלוטין. תזכרו את זה בכל יום שאתם מגיעים למשרד שקיבלתם אותו לשרת. נחמה דואק, היה כיף לדבר איתך, תודה רבה. תודה רבה, שרה, תודה. אנחנו לעניין הבא, בית המשפט הרשיע היום את אמירם בן אוליאל ברצח בדומה לפני 4 שנים זה היה? 5 שנים 4.5. שלום לעורך הדין יצחק בא, מייצג את אמירם בן אוליאל. שלום, שלום. אז אחרי סאגה מאוד מאוד ארוכה, גם של חקירות וגם של התנהל בבית המשפט, יש עניין שככה ישר קפץ לי. מצד אחד, בית המשפט אמר, אמירם לא חבר בארגון טרור. מצד שני, כדי לגבות את העדויות, את הראיות, הם השתמשו בכלים שמשתמשים רק כאשר מישהו מוגדר פצצה מתקתקת, היינו, הוא חלק מארגון טרור. איך זה מתיישב? ברור לחלוטין שהעינויים בתיק הזה נעשו שלא כדין ולא לצורך. לא הייתה פה... שום פצצה מתקתקת, וזה היה ברור גם לחוקרי השבק שעינו את אמירם, הייתה דרישה ציבורית לפענח את פרשת דומה, וחוקרי השבק השתמשו בעינויים כדי לפענח את פרשת דומה. עכשיו נסביר לצופים שלנו, זה שהיו עינויים זה ודאי, בית המשפט פסל את כל העדויות של הקטין במשפט הזה, כיוון שהיו שם עינויים וזה נלקח שלא כדין, זה דבר שאין עליו מחלוקת? לא, את כל, את חלק. גם חלק מן ההודעות של אמירם נפסלו, אבל בית משפט קבע שאוקיי, 24 שעות אחרי ליל העינויים, רושם העינויים עוד ניכר, אנחנו פוסלים. 48 שעות אחרי ליל העינויים, רושם העינויים כבר התפוגג, ולכן אנחנו נקבל את ההודעה. הגישה שלנו, של הסנגורים, היא טיפה אחרת. כי כאשר מענים אדם לילה שלם והוא מודה, והוא ממשיך להיות מוחזק בידי השבק, הוא לא פוגש את עורכי הדין שלו, ברור לו לחלוטין שאם הוא יסטה מן הקו של ההודעה, או יאמר משהו אחר, העינויים יחזרו. וכל ההתנהלות שלו מרגע שמפעילים עליו לחץ פיזי מתון במרכאות, ולפחות עד הרגע שהוא רואה את עורכי הדין, ובעצם הוא מתקשר איכשהו עם העולם החיצוני,
היא התנערות בצל העינויים. ודאי. בוא תגיד לי דוגמה אחת, בלי שיסמרו שערותינו, איזה סוג עינויים זה שאמורים לשכוח את זה אחרי 48 שעות? אז כאן יש בעיה נוספת. משפט הזוטה, משפט שבו נדונו השיטות, התנהל בדרתיים סגורות, לסנגורים נתנו פרפרזה, כלומר תיאור כללי של השיטות, בלי להיכנס לפרטי פרטים, כי יש תעודת חיסיון, ולי אין אפשרות לגלות לציבור את מה שאני שמעתי מאחורי הדרתיים הסגורות, ואת מה שאנשי השבק לא הכחישו. אבל הבה נאמר ככה, זה אלה דברים שנועדו לגרום לסבל פיזי וכאב כדי שהאדם יודע. עכשיו, למסור מידע. למסור מידע, אנחנו יודעים שעושים את זה בדרך כלל, הרשות לעשות את זה במדינת ישראל, נעשית כאשר אדם יש לו מסוכנות קדימה, מה שכינינו פצצה מתקתקת, כדי למנוע את הדבר הבא. פה נעשו עינויים כדי למנוע, כדי בעצם לגלות משהו שכבר היה. זה לא היה משהו למנוע דבר עתידי. לכאורה אפשר להפעיל עינויים על כל חקירה שהיא. בהחלט אנחנו עשינו את, כנראה את הצד הראשון במדרון החלקלק הזה, ואם אני מקווה בערכאת הערעור בית המשפט העליון לא ישים על זה ברקס, אני לא יודע לאן נגיע. מה אנחנו מדברים, ונדמה לי שהצופים מבינים שיש בינינו איזושהי תמימות דעים לגבי העניין הזה, אבל בית המשפט יושבים אנשים מכובדים, מה הם הבינו שאנחנו לא, הם לא הבינו שאנחנו כן? איך אתה רואה את הפער הזה? א', מבחינת בית המשפט צריך להבין, קשה מאוד לזכות בתיק כזה כשיש הודעה ושחזור. כשיש ראיה כל כך טובה במרכאות, קשה מאוד לפסול אותה כי היא הושגה בדרכים לא כשרות. אז בית המשפט ניסה להעריך את מצב רוחו של הנאשם בזמן ההודעה, וחלק מההודעות הוקלטו, השחזור הוקלט, ובית משפט סבר שמכיוון שהנאשם נראה בשחזור ובחקירה יחסית רגוע ויחסית נינוח ולא מפוחד, אז כנראה רושם העינויים לא ניכר. אבל עם כל הכבוד, תחשבו על מצב של נניח סחיטה. הסוחט הרביץ לנסחט פעם אחת, אחר כך הם יכולים להתחבק ולהסתחבק. זה לא גורע כהוא זה מן הפחד ומן האימה של הנסחט. גם אם חיצונית הוא משדר איזשהו רוגע, נינוחות, אפילו הסכמה לסחיטה. אז אני מבינה שאתם רוצים לעתור. אני רוצה שתראה איתי לערער את עורכת הדין יעל עצמון, שהייתה מולכם מהפרקליטות. הנה. בית המשפט הרשיע את הנאשם בעבירת רצח של שלושת בני משפחת דוואבשה, ריאם, סעד ואלי, זכרונם לברכה, ובפציעתו הקשה של הקטין אחמד דוואבשה, שהיה ילד בן 5 כאשר איבד את כל משפחתו בפיגוע הנורא בכפר דומה ביולי 2015. בית המשפט קבע כי הנאשם תכנן את הפיגוע, ולשם כך הצטייד בשני בקבוקי תבערה, כאשר את אחד מהם הוא השליך לדרך חלון חדר השינה של בני הזוג, כאשר הם לנו במיטתם באישון לילה. כמו כן, הנאשם במהלך החקירה הודה בביצוע הפיגוע ואף שחזר את הפיגוע במלואו, כולל מסירת פרטים ומוכמנים. בית המשפט מצא ראיות חיצוניות נוספות שתומכות בהודעת הנאשם. כך שלמעשה מדובר בפיגוע שנעשה ממניע גזעני, כאשר הוא בוצע כנקמה על פיגוע בו נרצח מלאכי רוזנפלד, זכרונו לברכה, כחודש עובר לפיגוע בכפר דומה. אוקיי, אז אלה הם הדברים מיד לאחר הדיון. כאמור, אתם הולכים לערער, כשמה יהיו הטיעונים שלכם? וגם אני רוצה שתגיד לי מה אומר הנאשם בעצמו. הנאשם בעצמו ממעט לדבר. הוא מרוכז בחסידות ובעבודת השם. מבחינתו זה... ראיתי שהוא יושב בבית המשפט ככה, ממשיך ללמוד, מנסה לייצר סביב עצמו בועה. מבחינתו הוא מרוכז, איש חסיד מרוכז בחסידות.
מבחינת עורכי דינו, אנחנו מקווים שאנחנו נצליח לשכנע את בית המשפט העליון, שאחרי שמופעלים על אדם אמצעים פיזיים קשים, ואחרי שמאלצים אותו להודות תחת עינויים האלה, אי אפשר לומר ש-48 שעות לאחר ליל העינויים, ההודעה שניתנת במסגרת של אותה חקירה, בלי שהאדם ראה עורך דין, היא חופשית ומרצון. זה לא זה. אוקיי, כמה זמן זה ייקח עוד? ייקח עוד זמן. אני מעריך שבעוד כחודש יהיה גזר דין, ואז יהיה לנו 45 יום לערער, ונראה תוך כמה זמן זה יידון. אוקיי, עורך הדין יצחק בם, תודה רבה שהיית איתנו. תודה רבה. אנחנו להפסקה ממש קצרה לפרסומות, אחר כך יש לנו כאן אורח מיוחד, כבר חוזרים. שבנו, בזמן הקורונה אפשרו לכל מיני מפגינים, האמת שבעיקר מהשמאל היו אז הפגנות, להפגין, כי הפגנה יש לה ערך מאוד מאוד חשוב בדמוקרטיה. והנה זה פלא, בעוד יומיים אמורה להיות הפגנת אהבה למען ירושלים, הריקוד דגלים המסורתי, והמשטרה לא מאשרת לקיים את האירוע הזה, ואיתנו יעקב נוביק, עם כלבי, בעצם יוזמי הריקוד דגלים. היוזם הראשי זה הרב יהודה חזני, זיכרונו לברכה. ריקוד הדגלים בעצם התחיל ריקוד של מרכז הרב, אחרי העצרת ביום ירושלים, היו רוקדים לכותל מהישיבה, ויהודה התחיל להביא מוסדות מכל הארץ לריקוד הזה בלילה, וזה הלך והתעצם, ולפני 32 שנה הוא העביר את זה ליום. והריקוד הדגלים, כפי שהוא היום, שזה אירוע ענק שהולך ומתעצם משנה לשנה, הוא כבר 32 שנה, ו... כפי שאנחנו מכירים אותו היום. זה בעצם מוסד ותיק שצעירים לא יודעים שהיה אפשר לחגוג פעם יום, לציין את יום ירושלים בדרך אחרת, זה ברור שזה מתקיים. אבל עכשיו אנחנו באמת במצב מורכב יותר. איך אתה חושב שצריך לקיים את האירוע הזה לנוכח הסיפור הזה של הקורונה? אנחנו הצענו מתווה שהוא הרבה יותר מצומצם מכל השנים. משום שבלאו הכי המוסדות לא יכולים להגיע היום לירושלים, ולכן הצענו מתווה שמחולק לשלושה. אחרי צהריים יהיה מסעיות שיעברו בשכונות ירושלים וירקידו את התושבים, והחלק השני זה להעמיד שרשרת אנושית עם דגלי ישראל בירושלים, ממרכז ירושלים שיקיפו את כל העיר העתיקה. ואז לשמור 2 מטרים שצריך, עם מסכות? 2 מטרים, 3 מטרים, מסכות, לפי כל כללי הקורונה. הרעיון הוא שאתה מפזר את האנשים, אנשים לא עומדים אחד ליד השני. זה הרבה יותר בטוח מבחינת הקורונה מאשר ההפגנה שהייתה בעיקר במלכי ישראל, למשל. אם אתה מכנס אנשים במקום אחד, יש התקהלות, אנחנו מפזרים את האנשים לאורך כל סביב העיר העתיקה, ואז השיירה... שיירת השמחה שבאה משכונות העיר אמורה לעבור דרך דגלי ישראל שמקיפים את העיר העתיקה. כן. זה הרעיון. כיכר רבין עכשיו. הייתה הפגנה בכיכר רבין, כן. שם המשטרה אישרה. אצלנו המשטרה באופן עקבי כל הזמן מנסה לצמצם את האירוע. סגרו את השערים, פעם היינו נכנסים דרך כל השערים. סגרו את שער האריות, סגרו את שער הפרחים. תמיד מרימים קשיים. על האירוע הזה, והיו לנו כמה וכמה בגצים כבר, והאירוע ממשיך כמובן להתקיים. השנה הם הגדילו לעשות ולא אישרו שום דבר. ולכן לא הייתה לנו ברירה אלא לפנות לבגץ, ופנינו לבגץ, בטענה פשוטה שהרי זכות ההפגנה או זכות חופש הביטוי הוא מוחרג מתקנות הקורונה, ולכן אנחנו דורשים את מה שנתנו לשמאל גם ייתנו לנו. הם יכולים להגיד שזאת לא הפגנה? זה כבר נקבע בבית המשפט העליון בכמה עתירות שהיו לנו בשנים הקודמות, שזה מוגדר כאירוע ציבורי שחוסה תחת כנפי, זה לא הפגנה אלא אמירה ציבורית
שהיא בדמוקרטיה בעלת ערך עליון. אז אני רוצה, אנחנו פנינו גם למטה לביטחון לאומי וגם למשטרה, התגובה של המטה לביטחון לאומי, שבימים אלה עובדים במשרדי הממשלה הרלוונטיים לגיבוש תקנות שעת חירום לעניין אירועי יום ירושלים, ושהתקנות יובאו לאישור הממשלה בימים הקרובים. חברים, יום ירושלים זה כבר פה, אין לכם המון זמן להתדסקס על זה, ובמשטרת ישראל נמסר שבמסגרת ההיערכות של המשטרה לקראת אירועי יום ירושלים, אני נמצאים בפתח, במצעד הדגלים, המשטרה מקיימת שיח עם מארגני האירועים ויכולתם לקיימם בהתאם לתקנות לשעת חירום. אוקיי, יש שיח. באשר לעתירה, הם אומרים, ישיבו בבית משפט. מה קורה בשיח? התחיל להיות שיח, הם מציעים הצעות שלא מקובלות עלינו בשלב הזה. מדברים 450 איש. אני חושב שאין בהחרגה הזאת של זכות ההפגנה, אין הגבלה של מספר אנשים. 450 איש לא יכולים לבטא את הקפת העיר העתיקה בדגלי ישראל. כמובן, זה צריך לכלול כמה אלפי איש, והם יכולים לעמוד במרחק אחד מהשני לפי כל תקנות הקורונה. אני אשאל אותך לסיום, אולי כדאי לוותר הפעם, ודווקא להחמיר בענייני פיקוח נפש, ולהגיד, טוב, השנה אנחנו מחכים פתחו את חופי הים, פתחו את הקניונים, פתחו את הכל. רק ירושלים לא צריך לפתוח. אם היה מצב, במצב שהיה, זאת אומרת, כשהיינו במצב שהיה אסור לצאת 100 מטר מהבית, עשו הפגנות בכיכר מלכי ישראל. היום שכבר מותר לצאת מהבית, בתת ספר, מערכת החינוך חזרה לפעול, חופי הים נפתחו, אז רק את ירושלים אי אפשר לפתוח לעניין הזה. שוב אני אומר, אנחנו מקפידים על כל הכללים, אנחנו לא מדברים פה על דבר שלא מוקפד, הוא מוקפד, וכך הגשנו גם למשטרה. אתה מרגיש שזה בכוונה? אני לא יכול להגיד שזה בכוונה, אני יכול להגיד שהמשטרה עושה תמיד הם מרימים עלינו המון קשיים ותמיד מנסים לצמצם את האירוע כמה שיותר. טוב, נקווה שאכן יתקיים ושנעלה את ירושלים על ראש שמחתנו, כמובן לפי כל הכללים וכללי משרד הבריאות. יעקב נוביק, תודה רבה שהגעת. תודה רבה. ושלום לרב שי ויצמן. שלום וברכה. איש חינוך, יזם חברתי, יועץ פרלמנטרי, רב, אני לא יודעת מאיפה להתחיל. אנחנו כאן לרגל הספר החדש שהוצאת. אבל לפני כן, איך כל הדברים האלה משתלבים? אני מבינה שאתה יועץ פרלמנטרי של מתן כהנא בכנסת. נכון מאוד. אתה גם רב. נכון. אתה גם מתעסק בענייני חברה. זה הרבה מאוד דברים תחת אותו. רציתי להגיד כובע, אבל זאת כיפה. בהחלט, בהחלט. תפיסת העולם שלי מבקשת להביא לידי ביטוי שילוב וחיבור בין בית המדרש לעולם העשייה, ואני מאמין גדול מאוד בשירות הציבורי, בכל מה שמשתמע ממנו, בחיבור שלו לבית המדרש, ואני חושב שעשייה ולימוד תורה הם היינוח. אז הוצאת ספר שמבטא את כל הדברים האלה, או שזה ספר הלכה, זה בעצם דן בענייני הלכה? נכון. זה בא לידי ביטוי בתוך הספר? בהחלט, בהחלט. זה אולי, יש כאן פרי ביקורים שעמלתי עליו לא מעט שנים, אפשר לומר. אבל בהחלט משקף איזשהו חיבור שלי, לגמרי חיבור פרטי, אישי, אני מזמין את הציבור לבקר בו. חיבור בין בית המדרש לעולם המעשה, סביב הסוגיות השונות, סוגיות חברתיות, אבל אולי בעיקר, המון פעמים כשאנחנו קוראים איזה פרשן או פוסק, אנחנו מתעניינים לרגע איפה הוא חי או מה הייתה הסביבה, התרבותית או החברתית ממנה הוא שאב, ואנחנו מגלים לפעמים המון הסברים לכתיבה שלו וליצירה שלו. אז אני חוסכתי את השאלה הזאת לקוראים וללומדים וללומדות, ובין השורות, בין השיטין, בין התשובות ההלכתיות, שזרתי סיפורים של ירושלים העתיקה וירושלים של מעלה ושל מטה, היכן שגדלתי. גדלת במוסררה. שכונת מורשה בירושלים. כן, ממש ליד החומות שדיברנו עליהן עכשיו. תוכב החומה השלישית. ואתה בעצם מכניס גם שירה, גם סיפורים, ועוד חיבור שיש בתוך כל הפאזל הזה שאתה מרכיב בספר ההלכה המיוחד הזה, זה חיבור גם בזוויות ראייה שונות, מזרח ומערב, גברים ונשים. נכון מאוד. אז באמת ספר פסיקה הלכתית של נשים אני כבר מכירה, זה גם חידוש יחסית, אבל כבר יש. אבל שרב מחפש את המבט ההלכתי הנשי, את זה עוד לא ראיתי. נכון. כנראה שמדובר בחידוש, למרות שאני לא הרגשתי שאני בא לחדש דבר מה.
לצורך העניין, הרבנים והרבניות. אתה יכול לתת לי בינתיים שאני על אלבום? הרבנים והרבניות שסמכו ידיהם על הספר, או שבאו בדין ודברים איתי בשאלות ההלכתיות, הם חלק מבית המדרש שבו גדלתי, הרבנית מקה פיטרקובסקי, צמחתי, עוד שהייתי נער צעיר, הייתי מגיע למדרשה בלינדנבאום. אתה לא נראה הרבה יותר מבוגר מנער צעיר. אז חלפו שנים, חלפו השנים. ולמעשה יש כאן מפגש מאוד טבעי בין בתי מדרש, שמהם אני ענקתי. עכשיו, ניכר שאנחנו זזים בהמון סוגיות להתנגשויות, כן? עכשיו, אפשר להכחיש שאין מחלוקות בין תפיסות עולם, אם זה לגבי מעמד האישה, אם זה לגבי פתיחות או סגירות, מתי אנחנו חוששים למדרון חלקלק, מתי אנחנו לא חוששים, אבל אני חושב שבספר באתי להציע איזשהו מפגש בין עולמות, להראות שיש יופי וכן בכל בית מדרש, ואולי זו הסיבה שאפשר למצוא את הרב צפניה דרורי, מורי ורבי, מקריית שמונה, מברך על הספר, ובצד השני גם רבנים ורבניות אחרים, שאולי בתפיסת עולמנו הם משקפים בתי מדרש שונים, אכן כן, אין להכחיש. יותר אני... ליברליים ופחות ליברליים, נכון, יותר שמרנים. אבל אני חושב שהדור הצעיר, הדור שלנו, או הדור הבא, רוצה לפגוש איזשהו מפגש, איזשהו מרקם ייחודי. לא ייתכן שאנחנו שוללים איזושהי עמדה ואומרים שאין בה שום אמת. ולכן, יש כאן הצעה חדשה לסדר, נקרא לזה ככה, לבוא ולפגוש את בית המדרש של הרב צפניה, ולבוא לפגוש את בית המדרש של רבנית מלכה, או של הרב אליהו ברזיל. וכל זה בסוף מתנקז לפסיקת הלכה, אז שוט מנחת שי, הלכה, הגות ומחשבה של הרב שי ויצמן, ממש מקסים, אפשר למצוא אותך גם בפייסבוק. בדף הפייסבוק שלי אפשר למצוא עוד פרטים על הספר ועליי. תודה. יפה, אז אנחנו עכשיו להפסקת פרסומות כבר חוזרים. שבנו אליכם, ויש לנו אורח, שלום לאריה פרידמן, יושב ראש המועצה הדתית רעננה. שלום, שרה, מה שלום? ברוך הבא, בסדר גמור. אתה יודע, מועצה דתית בדרך כלל עוסקת בכל מיני עניינים שקשורים לשירותי הדת, והנה אתם החלטתם לקחת אחריות כלכלית על עסקים בעיר רעננה. תספר איך נולד הרעיון. כן, אנחנו חושבים מחוץ לקופסה, אנחנו אחראים כמובן על הכשרות ברעננה, ומזה חודשיים, למעלה מחודשיים למעשה, כ-150 בתי עסק בעלי תעודות כשרות ברעננה, מתוך 300 שיש ברעננה, סגורים חלקית או לחלוטין, בשל צו משרד הבריאות. אנחנו מדברים על מסעדות, אנחנו מדברים על בתי קפה, פאבים, חברות קייטרינג וכיוצא בזה. ואנחנו מרגישים שבתי העסק האלה הם שותפים שלנו, שותפים של הציבור הדתי, שותפים למעלה משנים רבות, כן? למתן שירותי כשרות לציבור הדתי, ואנחנו קוראים לציבור הדתי, השותפים שלנו עכשיו נמצאים במשבר. בואו תתגייסו, תנו כתף, ותרכשו יותר ממה שאנחנו רגילים בדרך כלל. אז איך אתם עושים את זה? בעצם אתם קוראים לאנשים בואו תקנו, או שיש כל מיני דרכים לסייע לאותן מסעדות שנפגעו כמו כולן? הקמפיין כולל ארבעה שלבים, ארבעה חלקים. קודם כל הכותרת היא שותפות עם טעם, ואנחנו מבקשים... כבר אני נהיית רעבה. Okay. אתה רק אומר שותפות עם טעם, אני מנסה לחשוב רגע, כן? מה? כן, אז ראשית, קמחא דקורונה. כמו שיש לנו קמחא דפסחא, השלב הראשון, הצעד הראשון, זה קמחא דקורונה. תפתחו את הלב, תפתחו את הארנק, תתרמו. השלב השני זה לקנות שוברים. אנחנו, אני קראתי לזה, קונים עכשיו, משמינים אחר כך. הקמפיינר לא כל כך אהב את זה. הוא אמר, קונים עכשיו, משמינים, נהנים אחר כך. שלב שלישי זה משלוחים, זה אחים שלנו זקוקים לעזרה. עכשיו אנחנו עושים כמה שיותר משלוחים. והצעד הרביעי, אנחנו קוראים לו שבת מן המוכן. אנחנו אומרים לכל משפחה ומשפחה ברעננה, קחו שבת אחת, קחו קצת, תנוחו מהבישולים, תרכשו אוכל מוכן. יפה, עד כמה יש ענות, דווקא בימים שכולם בעצם... אז אנחנו התחלנו את זה ממש השבוע, התחלנו, התגובות הן נהדרות, נלוות, אין לנו עדיין פידבק ממש מבתי העסק, אבל אנחנו רואים שבאתר שלנו יש המון כניסות,
מהאתר שלנו יוצאים לטלפונים ישירות למסעדות, אנחנו לא משמשים כמתווכים, אלא רק מעבירי מידע. וזהו, חשוב לי לציין שזה לא הדבר היחידי שאנחנו עשינו לבתי העסק ברעננה. כמו שאמרתי, אנחנו מרגישים שותפים. והמשבר, שיא המשבר היה בפסח, והרבה מהבתי העסק התלבטו אם בכלל לעשות תעודת לפסח. היו יומיים וחצי של חול מועד, חול המועד שבהם אפשר למכור, והעלות של להכשיר אתר למטבח לפסח היא עלות גבוהה. ואנחנו הודענו לכל בתי העסק בעיר, אנחנו לוקחים את ההכשרה עלינו. עלות גבוהה, אבל אנחנו לוקחים אותה עלינו, וכמעט אותה כמות של בתי עסק שבשנים עברו פתחו בפסח, פתחו גם השנה. מקסים. אז אני מקווה שכל תושבי רעננה צופים בנו ורוצים באמת לסייע לעסקים שנפגעו מאוד בגלל הקורונה, וכמובן שעסקי המזון נפגעו מאוד, ואני עוד יותר מקווה שעוד מועצות דתיות גם ילמדו מזה שאפשר לצאת מהקופסה, כמו שאתה אומר, ולעשות דברים שלא קשורים דווקא לתפי שכתוב לכם בהסמכה, וגם לפעול עבור העסקים הקשרים. בהחלט. הרי פרידמן, תודה רבה. תודה רבה, שרה. אני לא יודעת אם שמתם לב, אבל ממש חם בחוץ. כאן באולפן קריר ונעים, אבל עד שמגיעים לכאן נוזלים, וזה הולך להמשיך. איתנו בועז נחמיה, אתר ירושמיים למזג האוויר. שלום. שלום. שמת לב שחם? אני בתוך הבית, במזגן, לא שם לב לשום דבר, אבל חשבתי שחזאים יוצאים החוצה. זה באמת חום, חום שמתאים לתקופה, לא משהו יוצא דופן. מה שכן יוצא דופן זה משך, המשך שזה קורה, מעבר לחמישה ימים זה די קיצוני, זה בעצם חסר תקדים. מאז 1950 זה לא קרה. וואו. מעל חמישה ימים של מעל 35-36 מעלות בכל הארץ, זה דבר שלא קרה. אבל זה כן אופייני מבחינת התופעה עצמה שקורית. כן, אני זוכרת שבשנה שעברה או לפני שנתיים חדלו את למדורות ל"ג בעומר, בגלל שהיה מזג אוויר מאוד מאוד דומה, שחם ורוח מזרחית חזקה. עד מתי החום הגדול הזה איתנו? המפות מראות שזה יישבר במהלך יום שישי, ובשבת כבר נרגיש לגמרי נעים ונוח, ואפילו בראשון ושני יהיה קריר. יפה, קריר זה מבחינתנו מצוין. אתה יודע, אנחנו שמענו היום על כמה וכמה אסונות שקרו ככל הנראה בגלל החום הכבד, אז אני רוצה גם להגיד לצופים שלנו, שימו לב, לא חס וחלילה לשכוח ילדים ברכב, לשתות הרבה מים, להיות במקומות קרירים, כי אנחנו לא רגילים לחום כזה, זה לא, כמה שאתה אומר שזה אופייני לתקופה, אבל כל כך הרבה ימים וכזה חום גדול, צריך לשים לב. נכון. אתה, אני מקווה, תמשיך להיות חזאי שגם מדי פעם יוצא החוצה להרגיש ככה. סליחה, את לא שמעתי. אני אומרת, אני מקווה שאתה חזאי שגם תצא החוצה קצת להרגיש על מה הוא מדבר. לא שומע. חבל, לא. זאת הייתה ממש בדיחה נהדרת. אבל לא משנה, כבר איבדנו את זה. בכל אופן, תודה רבה. בועז נחמיה, תודה שהיית איתנו. תודה. תודה גם לכם שהייתם איתנו בשעה הזאת. אנחנו נהיה כאן גם מחר בשעה 5, עם עוד שעה של אקטואליה קצת אחרת. שיהיה לכם ערב מצוין וקריר. להתראות.